פיתוח ישראלי, בדיקה שמגלה גידול זעיר בשד שעד היום לא הובחן בשיטות הקיימות. גילוי מוקדם של סרטן השד הוא אחד האתגרים הגדולים בכל הקשור למחלה הקטלנית הזו. פיתוח ישראלי חדש עשוי להביא לפריצת דרך של ממש בתחום. בדיקה חדשה שמצליחה לגלות כ-90% מהגידולים גם בשלב מאוד מוקדם של המחלה. הדיבור של כתבנו לענייני בריאות, יואב אבן. אני מסומנת. זאת אומרת, מהרגע שאימא שלי חלתה, אני מסומנת. מועדת לפורענות בעניין הזה. נכון להם הסיכון שלי עלה ל-80% סיכוי לחלות בסרטן שד. אני שמעתי נכון, את אמרת שאת ב-80% סיכון לחלות בסרטן השד? כן. אצל אוסי זאת היסטוריה משפחתית. שמרית נושאת מוטציה של גן שמעיד על סיכוי גבוה לסרטן השד. עבור שתיהן ולמעשה עבור כל הנשים, גם כאלה שאינן בסיכון מוגבר, גילוי מוקדם של סרטן השד יכול להיות ההבדל בין חיים ומוות. אני מקפידה לעשות את המעקבים ואת כל הבדיקות הקיימות. אבל הגילוי המוקדם של סרטן השד הוא נושא בעייתי. נשים שאינן בסיכון אך עדיין עלולות לחלות, זכאיות לבדיקות ממוגרפיה על חשבון המדינה רק מגיל 50, וגם אז לעתים קרובות הממוגרפיה מפספסת ממצאים חשודים. בדיקת MRI יעילה יותר אבל מאוד יקרה, ולכן במקרים רבים קופות החולים מסרבות לממן, אפילו כשמדובר בנשים בסיכון מוגבר. התוצאה, נשים רבות, בדרך כלל צעירות יחסית שאינן זכאיות לבדיקות היקרות, חולות במחלה הקטלנית ולעתים לא שורדות. את הבעיה הקשה של הגילוי המוקדם תפתור אולי בדיקה ישראלית חדשנית שנקראת מירה. מדובר במערכת מיוחדת של מצלמות אופטיות שעובדות על גלי אינפרה אדום ומצליחות לגלות גידולים סרטניים ברמת דיוק של 90% ללא מגע במטופלת, ללא כאב, ללא קרינה מסוכנת, ובניגוד לממוגרפיה היא יעילה גם בקרב נשים צעירות. הבדיקה שלנו מעוררת עניין מאוד גדול בעולם. אנחנו עושים היום בדיקות במדינות סקנדינביה, בשוודיה, בקרוב באיטליה, ומתחילים בארצות הברית על מנת לקבל אישור FDA בקרוב. בסך הכל, סטארט-אפ גאווה ישראלית. במרכז הרפואי שיבא בתל השומר החלו לאחרונה לערוך מחקר גדול על הבדיקה החדשה, כדי להוכיח שהיא מסוגלת לגלות את הגידולים לא רק ברמת דיוק גבוהה, אלא גם כשהם עדיין קטנים מאוד, מילימטר או שניים, עוד לפני שאפשר לזהות אותם בממוגרפיה או באולטרסאונד. המשמעות של גילוי בשלב מוקדם כל כך היא הצלת חיים. אנחנו קוראים לנשים שנמצאות בסיכון גבוה לפתח סרטן שד, בין אם הנשאיות של הגן או על רקע סיפור משפחתי כמו אימא, דודה, סבתא, לבוא ולהצטרף ולהשתתף בניסוי. הניסוי הוא החל מגיל 25. אם המחקר יוכיח שהבדיקה אכן מדויקת והיא יכולה לגלות גידולים סרטניים עוד לפני הבדיקות האחרות, היא עשויה לחולל בעתיד מהפכה בגילוי המוקדם של סרטן השד ולהציל חיים של נשים שכיום נופלות בין הכיסאות ומפספסות את האפשרות לגלות בזמן את המחלה.